לאופרה רם הנרדם. בעיר אחת די קרובה לכאן, בבית אחד, ודאי די דומה לזה שלכם, חיה משפחה קטנה, ובה ילד, רם. משפחה כזו ודאי נתנה לסופר הילדים לוין קיפניס את ההשראה לסיפורו רם הנרדם, ולי לכתוב אופרה קטנה. אלא שהפעם לא מדובר בילד שמסרב ללכת לישון, אלא... לא, לא אגלה לכם בינתיים, התעזרו בסבלנות. אתם מכירים את השעה הזו בבוקר שבה קשה כל כך לקום? אני מכיר אותה טוב מאוד. קשה להיפרד מן הקרית ומהשמיכה. ובכן, השעה היא שעת בוקר מוקדמת שכזו. השמש זה אתה שולחת קרניים ראשונות. רם ישן במיטתו. אמא נכנסת ובחיוך אוהב מנסה לעורר את בנה ליום חדש ונפלא. Mm-hmm.
עוגת שוקולד. יקום או לא יקום? לא יקום, לא יקום, לא. עם מעט מרמלד. יקום או לא יקום? לא יקום, נכון? לא יקום. קום? לא, מה פתאום? ועם קרם מן הצד. Thank you.
דני ארליך, הבמאי שלנו. Thank you.